בסיסים? לא. קדימה. לא, לא מפריע. מערכת מרכזייה, שלוש לוחות, קו חוץ אחד. המערכת מורכבת כולה על גבי בורד אחד. הבורד כולל גם ממשק לשלוחות החוץ ולקו החוץ. כוללת מטריצת ניתוב, ניתוב שלוחות וניתוב קווים. מעגל שליטה מבוסס על מיקרו-קונטרולר, הייתי מגה 324P. יש לנו כאן מעגל זיהוי מבוסס על ארבעה רכיבי אופטו-קפלר, שבעצם על ידי זיהוי מתח הם יכולים לתת את האינדיקציה המתאימה למיקרו-קונטרולר. וכמו שאמרתי קודם, ממשקי חוץ אל קווי החוץ. אוקיי, המעגל מחובר בעצם לשני לטובת יזימה של צלצול לטלפון. השני מקבל את אות הצלצול מהפונקשן ג'נרייטור הזה, ממחולל האותות, ובעצם ממיר אותו למתחים המתאימים. בסדר, צלצול של 50 הרץ באמפליטודה של 7 וולט, שמוגברת לאחר מכן לבערך 60 וולט. בסדר, למעגל הזה מחוברים כאן מצד שמאל האמצעים הבאים: יש שלוחה ראשונה, שלוחה שנייה, שלוחה שלישית, פשוט מאוד, ויש גם קו חוץ, ניתוב רביעי לקו חוץ, אותו אי אפשר לראות, כאן הוא מחובר בצד השני של המעבדה ומגיע בעצם למעגל שלנו. בסדר, הדגמה קצרה. אני מרים את שלוחה מספר 1. אפשר לראות על גבי הבורד, בואו נראה על גבי הבורד, שאינדיקציה ששלוחה 1 מורמת. ועכשיו אנחנו נחייג לשלוחה מספר 2. אני בעצם לוחץ על הלחיץ 2. הופ, הנה. השלוחה 2 מצלצלת, אנחנו נרים לאחר כחצי שנייה עד שנייה, שלוחות מחוברות ביניהן ומקיימות שיחה ביניהן. אנחנו רואים אינדיקציה על גבי הבורד שבעצם יש שתי שלוחות מורמות, ואנחנו יודעים שהשלוחות האלה בעצם לא זמינות כרגע לשיחה בגלל שהן מדברות ביניהן. נניח את שני המכשירים ובעצם האינדיקציה קפתה. נעשה עכשיו משהו קצת יותר מתוחכם. אנחנו ננסה ליזום מצב קצת פחות רצוי, ששלוחה תפוסה. אז הנה, נרים את שלוחה 2, נשאיר אותה על גבי השולחן. עכשיו בעצם שלוחה 2 לא זמינה לשיחה. אם אני אנסה לחייג אליה ממכשיר אחר, אז אני מקבל צליל תפוס. זה צליל תפוס. בסדר גמור. נעשה דבר קצת יותר מעניין, ננסה לחייג לקו החוץ. אני מרים את שלוחה מספר 1, לוחץ על 4, 4 מספר קו החוץ, ומקבל, טוב, אי אפשר כל כך לשמוע את זה, אבל מקבל בעצם קו חוץ. זה הפוך, אני אצלצל לטלפון שלי. אז הנה אני מרים את השפופרת, מקבל קו חוץ, מקבל קו חוץ מהמרכזיה של האוניברסיטה, ומחייג למספר הטלפון שלי על חשבון האוניברסיטה. זאת אומרת שאתה עובר שתי מרכזיות למעשה. אני עובר שתי מרכזיות, נכון. כאלה אנשים חשובים. כן. והנה עכשיו הטלפון שלי צריך לצלצל. למרות שיש עדיין אתרים מסוימים שבפרום הם לא עובדים טוב. בבקשה. הטלפון מצלצל. וזה הטלפון שלך בעצם. מהרגע שאני עונה, אני בעצם התחלתי שיחה על חשבון האוניברסיטה. אז תשים ספיקר ואולי נשמע. ספיקר בנייד. אפשר לראות שאני מדבר דרך המרכזיה. בסדר, יפה. עכשיו נעשה בעצם את ההדגמה ההפוכה. נדגים שיחה נכנסת אל המרכזיה. אני מחייג הפעם על חשבוני. מחייג בטלפון לקו החוץ של המעבדה. לאחר 2.5 צלצולים המרכזיה צריכה לענות. הופ, ענתה. אנחנו עכשיו נחייג בעצם, אנטה, תאמין לי, אנחנו נחייג דרך הטלפון שלי לשלוחה מספר 1. הנה שלוחה 1 מצלצלת, בבקשה. אני עונה ובעצם מקיים שיחה דרך המרכזיה. בסדר גמור.